שלום לכולם, כאן ארגון עם קאש קונטרול ואני גאה להציג בפניכם את מערכת תזרים המזומנים החדשה שלנו, cashcontrol.co.il. אנחנו נמצאים עכשיו בתמונת המצב של תזרים המזומנים, מה-1 לרביעי ועד ה-30/11, כרגע בלי תרחישים שאפשר לבצע אחר כך, לשני חשבונות הבנק שלנו, ויכולים לראות לכל חודש וחודש מה התקבולים בירוק, מה התשלומים באדום, מה היתרה בחשבונות הבנק, כרגע אנחנו מסתכלים על שני החשבונות ביחד, ומה מסגרת האשראי, השטח הוורוד שכאן לפנינו. מאיפה הגיעו הנתונים האלה ואיך עובדים איתם, אנחנו נראה כשנעבור בתפריט הימני לטבלת התקבולים. אנחנו בחרנו במערכת כדי לעזור לכם לנהל את הדברים בצורה נכונה יותר, להפריד את המקום שבו מזינים נתונים כמו תקבולים ותשלומים, מהמקום שבו צופים בתוצאה של הנתונים כמו תמונת המצב והתזרימים. אז נתחיל בתקבולים. הזנה של תקבולים היא נעשית בצורה מאוד מאוד פשוטה. נניח שאני רוצה שיש כסף מלקוח בשם יואב, כרגע אין לי מספר חשבונית, אני חושב שזה מה שהוא הולך לשלם לי עבור חודש אפריל. הסכום שקבענו הוא 12,340 שקלים, והתאריך צפי לתשלום הוא 31/5/2017. אני שומר את התנועה, אני מקבל סימן שהתנועה נשמרה כמו שצריך, המערכת כבר זוכרת את כל הלקוחות האחרים שיעברו בתוך המערכת הזאת, והתנועה נמצאת בפנים. עכשיו, אותו יואב הודיע לי שהוא טעה ובעצם הוא משלם בשלב מאוחר יותר, אני יכול תמיד לבוא ולשנות את הסכום, אני יכול לבוא ולשנות את החשבון, והתנועה תמיד נמצאת לי בתוך הטבלה. את הטבלה הזאת אני יכול אחר כך לסנן, למיין, לבחור להסתכל רק על מספר מצומצם של לקוחות, שאותם אני רוצה לבדוק, או לנקות את הסינון הזה. אני יכול להסתכל בניתוח חודשי, לראות כל חודש מה קיבלתי מכל אחד ואחד מהלקוחות, ולזהות נקודות שבהם אולי יש פערים, או פערים בגבייה, או פערים בחישוב, או לקוח שעוזב אותי, חס וחלילה. עכשיו, בנוסף להזנה של נתון, כל פעם נתון אחד בפני עצמו, אנחנו יכולים להוסיף מה שנקרא תשלום מחזורי. מה זה תשלום מחזורי? הרבה מאוד מהתנועות שלנו מתבצעות ברמה החודשית, ברמה השבועית או ברמה הדו-חודשית. למשל, דמי ניהול אנחנו משלמים פעם בחודש ביום האחרון של החודש, שזה היום האחרון לתשלום. אנחנו מזינים פשוט תנועה כזאת קדימה. באותה מידה אנחנו יכולים גם להכניס הפקדות קופה, אם זה בית קפה שנכנסות פעמיים בשבוע, כל שלישי וחמישי, כניסות כרטיסי אשראי שיכולות להיכנס אחת לשבוע, אחת לשבועיים, או כל שני לחודש ושמיני לחודש, כמו שאנחנו מכירים. ברגע שהזנו את כל הנתונים האלה וביקרנו אותם והסתכלנו על הניתוח החודשי שלהם כדי לוודא שלא פספסנו שום דבר, אנחנו יכולים לראות את התוצאה. תוצאה כמו שראינו בתמונת המצב, אנחנו יכולים לראות גם בצורה הרבה יותר מפורטת בתזרימים שבחרנו פה שוב בתפריט הצדדי. כרגע אנחנו רואים תזרים מפורט שמציג לנו כל תנועה ותנועה מחשבון הבנק, כסף שנכנס וכסף שיוצא לחשבון הראשי החל מה-1 לאפריל. אנחנו יכולים להסתכל גם על תזרים עתידי שצפוי לנו ולראות תמונה שנראית קצת אחרת. אפשר לראות כל חשבון בפני עצמו או את החשבונות האלה במרוכז. אפשר לצפות בתרחישים לחשבון, לדוגמה מה היה קורה אילו היינו מסתכלים רק על התקבולים הוודאיים, איך נראה התזרים. אפשר לראות את התזרים היומי שהוא מרוכז, את התזרים החודשי שמרכז לנו שוב את הכל ברמה החודשית, ומאחר ושמנו רק את התקבולים הוודאיים אז קדימה לא צפוי לנו כמעט כלום. אם נבטל את התרחיש נוכל לראות את הנתונים. אפשר לראות תצוגה גרפית של התזרים, ובעיקר אפשר לבוא ולראות מבעוד מועד חריגות בתזרים המזומנים שבהן אנחנו נצטרך לטפל ונוכל בסופו של דבר להגיע לבנק, להגיד להם מה צפוי לנו, מה אנחנו חושבים שאנחנו יודעים לעשות ומה הפתרונות שאנחנו רואים. יש עוד הרבה מאוד שאפשר לעשות במערכת. הדבר הכי נכון זה פשוט להיכנס, להתחיל לעבוד ולשלוט בתזרים המזומנים. תודה רבה ובהצלחה.